רוצים תואר שני שהוא גם מקצוע? טיפול באמצעות אומניות כולל למעשה טיפול באמצעות אומנות חזותית, טיפול בדרמה, טיפול באמצעות פסיכודרמה, טיפול במוזיקה וטיפול באמצעות תנועה ומחול. מטפלים באמצעות אומנויות עובדים עם מגוון מאוד רחב של אוכלוסיות. זה אומר שמסגרות של משרד הרווחה, הבריאות, משרד החינוך, בתי ספר, בתי כלא, מרפאות יום פסיכיאטריות, אנשים עם פיגור, עם אוטיזם, אנשים מבוגרים, לקויות למידה, קיצור שלל אוכלוסיות רב. תוכנית הלימודים למעשה כוללת שלושה תחומים. התחום הראשון זה התחום התיאורטי-מחקרי, התחום השני זה תחום של טכניקות התערבות, והתחום השלישי זה התנסות מעשית בשדה. הסגל של בית הספר הוא סגל שהוא גם סגל בעל ניסיון רב בשדה, והוא גם סגל שהוא חוקר ועוד. לאחר הלימודים לתואר מוצעת תוכנית שנה ג' להשלמת שעות הכשרה מעשית קלינית מתקדמת בהתאם לדרישות המועצה להשכלה גבוהה. את השעות ניתן להשלים בארץ ולעיתים גם בפרויקטים שונים ברחבי העולם ובמדינות עולם שלישי. אנחנו מאפשרים לחלק מהבוגרים שלנו לנסוע למקומות שפיתחנו אותם בעולם השלישי וגם במזרח אסיה, כגון מחנה פליטים בקקומה, טנזניה, אוגנדה, תאילנד, פיליפינים ועוד. הם עושים שם את ההכשרה המעשית תחת הדרכה, וכך אנחנו גם מסייעים ליחסי החוץ של מדינת ישראל. בבית הספר תוכניות בינלאומיות שונות, כתב עת אקדמי בשלוש שפות, ומרכז לחקר הטיפול באמצעות אומניות על שם אמילי סגול, היחיד מסוגו בעולם. יש פה מרכז שיש בו גם אפשרות למחקר עם מדדים פיזיולוגיים, מדדים של מוח, עם פשוט הקלטה של סשנים של טיפול וניתוח באמצעות הווידאוים, אז זה דבר מאוד ייחודי ומרשים שנמצא פה. בנוסף, באוניברסיטת חיפה קיימת אפשרות להמשיך ללימודי תואר שלישי, דוקטורט, ולחקור את תחום הטיפול באמצעות אומנויות. לפרטים נוספים, היכנסו לאתר שלנו, עוצרו קשר בטלפון 04-82-494-82.